אבל בהליך שבעיניי הכי מרתק שמתרחש ברגע זה בעולם, ואותו לרוב מזמינים אותי להרצות בכל רחבי העולם, זה שם משהו שהתרחש בשנת 2000. עד שנת 2000 הייצור וכוח האדם הלכו ביחד. כלומר, ככל שהיה יותר ייצור, גם היה גידול בכוח האדם. בשנת 2000, כשזה 5 שנים אחרי הופעת האינטרנט, קורה תופעה מאוד מוזרה. כוח האדם נשאר קבוע, והייצור עולה. ואז עולה שאלה מאוד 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 גדולה, מה הולך להיות כאן? יש כאלה שחוזים שמפה הולך להיות ירידה גדולה. יש קבוצה בהרווארד יוניברסיטי שחושבת שתוך 20 שנה 85% מהעולם המערבי יהיו מובטלים. ויש קבוצה אחרת שאומרת שפחות. אותי מזמינים להרצות למה הטענה של הקבוצה מהארווארד היא לא נכונה. ואני אסביר לכם מה התשובה שלי. אם מערכת החינוך תמשיך להיות כפי שהיא עכשיו, הם צודקים ב-100%. מערכת החינוך שלנו הגלובלית מכינה את הילדים לקראת 1960. וכל עוד לא יהיה לנו טיים משין שלוקח את הילדים אחורה, יהיה ברוך. ובתוך המהלך הזה, כן, אני חושב שאת המיליארדים, תחשבו כמה כסף יש בכל מערכת החינוך בעולם, מיליארדים. אם הם יכוונו לעתיד ולא לעבר, וואו, אפשר לעשות שינוי. אבל בשביל לכוון לעתיד, אנחנו צריכים לעשות את מה שקורצ'ק אמר, לתקן את מערכת החינוך. אחרת, אנחנו באבדון. וכאשר אנחנו מדברים על תיקון, ואני אמרתי את זה כבר בהרצאה הקודמת שלי, מבחינתי יש לנו יהודי טוב שהסביר לנו בצורה פשוטה מה התיקון שצריך להיות. והיהודי הזה קוראים לו אלברט איינשטיין. אלברט איינשטיין, שבגיל 16 אמרו לו, תחליף מקצוע. המורה למדעים אמר לו, מדעים זה לא בשבילך. תבינו, בגיל 17 הוא כבר מתחיל לחשוב על תורת היחסיות. זאת אומרת, שנה אחרי שזרקו אותו מבית ספר. ואלברט איינשטיין, שמעולם, מעולם לא היה תמיד מצטיין. בשום שלב. הוא אומר לנו, ולפי דעתי מה שהוא אומר לנו זה הרבה יותר משמעותי מכל דבר אחר שהוא גילה. הוא אומר לנו, everybody is a genius, כל אחד הוא גאון. כל אחד הוא גאון. מה שסיפרו לכם, ששני אחוז גאונים באוכלוסייה, רימו אתכם. שיקרו לכם. כל אדם הוא גאון. ואם כל אדם הוא גאון, בית הספר לא אמור לעסוק בלגלות מי השני אחוז למעלה. הוא אמור לבנות איזושהי שיטה שמוצאת את הגאונות בכל אחד. ואני לא יודע אם טלי כאן, אז טלי אמרה את זה ואני ממש ככה איתה לגמרי, כן, וצריכים לבנות מערכת הערכה חדשה שלא מספרת שאתה מקום 82 או מקום 5, אלא מספרת כמה בכיתה שלי אני יודעת להצביע כמורה או כמחנך, אני יודע להצביע על כמה, על אזור הגאונות של כל ילד. וזה שיטת חינוך לגמרי חדשה. אבל בוא נקשיב, גם קורצ'ק דיבר עליה וגם אלברט איינשטיין, אז בוא נלך עם זה. ובמהלך הזה אני פה חוזר לשקף שתמיד אני אוהב להיות איתו, וזה, שתחשבו שזה כל עולם הידע האנושי. כלומר, היום עולם הידע האנושי מכפיל את עצמו כל חצי שנה, מכפיל, טעם, טעם, טעם. ואתם רואים פה את האנשים האלה? זה אנחנו. תחשבו איזה מדהים, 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 שכל מי שיושב לידכם הוא אחר, הוא לא אתם.
תחשבו שאם הייתם מסתכלים ככה ימין השמאל, פתאום הייתם רואים את עצמכם. זה היה היום, נכון? הדבר הכי מדהים שאנחנו שונים. אבל קרה משהו במהפכה התעשייתית. לא, בסדר. אז קרה משהו במהפכה התעשייתית. ובמהפכה התעשייתית הקימו המון המון מפעלים. ומפעלים זה מקום שמוציא מוצר דומה. ואז אנשים התחילו להגיד, בואו נייצר מפעל לבני אדם. זה נורא מבלבל שכולכם שונים. אז בואו נהפוך אתכם לדומים. אם היינו עכשיו באותה תקופה, זה נגיד במפעל הזה לדומים, בונים איזשהו חדר בגודל של 50 מטר בערך, מכניסים אליו ילדים באותו גיל. אתם שואלים את עצמכם למה באותו גיל? אני אענה לכם, אף אחד לא יודע. אין אדם אחד שאני מכיר וחקרתי את זה הרבה, שיכול להסביר למה באותו גיל. מסורת. זה כמו שהייתי נכנס פה עכשיו אליכם, לעולם, והייתי אומר, חבר'ה, אתם עירוב גילאים גדול, אי אפשר ללמד ככה. בבקשה, כל מי שמתחת 30 שיעבור לחדר השני, מעד 40 לחדר שמה, והיתר לחדר שמה. מה זה הדבר הזה? המקום היחידי בעולם שמחלקים ילדים לפי גיל זה בית ספר. ובתוך המהלך הזה, כן, יש לנו בעיה לשיעורים, רגע, יש את גישות ההתפתחויות השונות, הן לא לפי גיל. מי שמכיר פיאז'ה, אריקסון וכו', זה לא לפי דצמבר בעבר, מעבר מהגיל הזה לגיל הזה. ובתוך התהליך הזה גם, בתוך אותו חדר יש מורה אחד, לרוב, לפעמים שתיים, עם אותו תוכנית לימודים, באותו זמן, ללמד את כל הילדים. ואז בתהליך הזה בעצם אנחנו אומרים לכל הילדים, תשמע, אתה אמנם מפסל, אבל זה לא פיסול של תוכנית הלימודים, אתה לא יכול, תכנס פנימה, תכנס. ואתה עם הפסנתר כנף, הוצאנו מתוכנית הלימודים, תכנס פנימה, וככה מכניסים את כולם לתוך תוכנית הלימודים, וככה נראה בית הספר. והבית הספר הזה, כל מי שפה מורה מכיר את זה, זה קשה, קשה מאוד. לפעמים, אני ראיתי את זה פה בתרבות, זה יותר מרווח, אבל זה קשה. אני הייתי בבית ספר בחדרה, לימדתי 10 שנים, זה קשה. בייחוד זה קשה לראות במקום הזה את הייחודיות של כל ילד, זה נורא קשה. אבל אם מסתכלים פנימה, מגלים שזה לא ריבוע, זה פירמידה שמחלקת את הילדים מצטיינים וחלשים. ואתם מבינים שזה הבלוף הכי גדול בעולם. זה הבלוף הכי גדול בעולם. כל מי שפה מלמד מכיר ילדים שהיו חלשים ואחר כך שינו את העולם. ובעצם מה שאנחנו אומרים שכולם יכולים להיות גאונים. אם נחפש איזה מקום בעולם הידע, נגיד הילד החלש כאן, הוא באמת חלש בריבוע, אבל הוא יכול להיות תותח על באזור הידע הזה. אני אתן לכם סיפור, שיהודה אמר לי, למה אני לא מספר סיפורים, אז אני אספר, אני לא נוהג לספר על תלמידים שלי, אבל הייתה לי תלמידה שקיבלתי אותה לבית ספר בכיתה ב', אחרי ש... כבר שתי בתי ספר הוציאו אותה בחדרה. אני גם אגיד לכם איך זה נראה בעיר בישראל שמעבירים לך תלמיד, לרוב מנהל מחלקת חינוך מתקשר, אומר לי, יעקב, יש פה ילדה בדיוק בשבילך, מדהימה. זה אני כבר יודע שכאף אחד אחר לא רוצה, הוא רוצה להעביר את זה אליי. אני אומר, בסדר, שלום, זה עוד היה מורה שלי, בחור נחמד נורא. הוא שולח לי מישהי, קוראים לה שרה, היא באה לבית ספר, והיא אנרגיות של ערס כיתה שאתם לא מכירים. זאת אומרת, הדבר היחידי שהיא באה לבית ספר זה להיכנס לשיעור ופוצץ אותו. זה מה שהיא עושה. עכשיו, לא משנה דמוקרטי, לא דמוקרטי, היא מפוצצת שיעורים. אני הייתי החונך שלה. זאת אומרת, אצלנו בבית ספר דמוקרטי כל ילד בוחר חונך. אז הייתי יושב איתה ומדבר איתה.
ודי מהר גיליתי מה אזורי הגאונות שלה. אלה שתי אזורי גאונות. אחד, היא הייתה שחקנית כדורגל מדהימה. לא היה לנו, היא הייתה יותר טובה מהבנים של שנה מעליה. ודבר שני, אישה רמדים. אז אמרתי, יאללה, מה אני עושה? יש לנו אירוע, אני אומר לה, שרה, מה דעתך לשיר? אומרת לי, לא. מה דעתך, יש לנו תחרות כדורגל, תלכי עם הבנים הגדולים? היא אומרת לי, לא. היא הייתה במעגל שאנחנו קוראים לזה מעגל הכישלון. זאת אומרת, כמו שתלמיד טוב הולך והוא יודע שהוא הולך להיות מצטיין, ככה תלמיד חלש, הוא יודע מראש שהוא בא להרוס את השיעור. ואז כאילו, היא הייתה נרגעת. אחרי 5 שנים, לא חמש שנים, אחרי 4 שנים, כיתה A, בפעם הראשונה היא עולה לבמה. והיום כולכם מכירים אותה. ושהיינו צריכים לוותר על המתמטיקה, והיינו צריכים לוותר על האנגלית, והיינו צריכים שהיא תלך עם האזור הגאונות שלה. וקוראים לה שרית חדד. ובתוך התהליך הזה, מי שמכיר את הספר שלי, אני יכול להגיד לכם שתקראו אותו עכשיו, תבינו שרק עליה חשבתי שכתבתי את הספר. בגלל שהיא עשתה לי בית ספר. מה הבית ספר שהיא עשתה לי? בגלל שהרבה פעמים אנשים אומרים, יעקב, אתה בטוח שכל אחד גאון? אתה בטוח? אז אני אומר תמיד, זה מה שראיתי. לא פגשתי עדיין אדם לא גאון. אז, אבל אם הייתי מטיל ספק במישהו זה היה בשרה. שהיה משרק, כן. אז למה? שבאמת היא באה ממקום מאוד קשה. והיה קשה, ואני חושב שזה התפקיד שלנו כמורים. התפקיד שלנו במורים זה לראות את הגאונות בחניך שלנו, בתלמיד שלנו. למה? בגלל שאז כשהוא רואה שהדמות המשמעותית חושבת שהוא גאון, הוא מתחיל להאמין בעצמו. ובתוך המהלך הזה, המשולש שאתם רואים, הפירמידה שראיתי מקודם, היא חלק מהגל התעשייתי. בעולם, לא סתם בית הספר נבנה לפירמידה, בגלל שזה דאג שהוא יצא מבית ספר, הוא ידע לעבוד במפעל. אבל חבר'ה, לפחות אצלנו בעולם, בישראל אין כבר מפעלים, אצלכם עדיין יש, אבל זה לא עתיד כלכלי טוב לעבוד במפעל. הרובוט עושה את זה יותר טוב מאיתנו. ובעצם העולם החדש, אנחנו קוראים לו גל הידע, שבגל הידע זה מקום שבו יוצרים ידע חדש, ישראל מובילה את גל הידע העולמי, רוב הכלכלה שלנו בנויה על גל הידע, לא עובדים בפירמידה, עובדים ברשת. עוד מעט בהמשך אני אסביר מה זה עבודת רשת. ובתוך התהליך הזה, זה לא מקום שהבוס אומר לך מה אומר, רוצה, שהרעיונות באים מלמעלה, אלא הרעיונות באים מכל הכיוונים. המעבר הזה מפירמידה לרשת מפיל ארגוני ענק. כמו שנתתי דוגמה את קודק. קודק הייתה בשנת 2005 בשיאה. ב-2010 היא כבר לא הייתה. למה היא לא הייתה? היא לא הצליחה לעשות את השינוי. ופה אין לי הרבה זמן לספר לכם, אבל זה המחקר המרכזי שלי על קודק. בפועל קודק נפלה בגלל שהיא המשיכה להיות ארגון פירמידה. ארגון היררכי. ארגון היררכי בתקופה הנוכחית לא יכול להתמודד עם הארגונים הגמישים, המהירים שהם רשתיים. ובתוך התהליך הזה, בעצם, בתהליך הזה אנחנו אומרים מה החינוך שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים למצוא את אזור הגאונות של כל ילד. ופה קן רובינסון אומר ככה, הוא אומר חלק גדול מהאנשים היצירתיים והמבריקים ביותר שאני מכיר לא היו תלמידים טובים, רבים מהם גילו מה הם מסוגלים לעשות ומי הם באמת לאחר שעזבו את בית הספר והתאוששו מן החינוך שקיבלו. כלומר, אבל בוא נעשה בית ספר אחר, שהם לא יצטרכו להתאושש ממנו, הם יגיעו לסיים בתוך בית ספר. כמו, נגיד, אתם מכירים את האיש הזה? אתם מבינים? אין לנו זמן לדבר, אני פשוט מולי. אבל וגוך,
לא מצליח כלום לעשות. הוא מוכר תמונה אחת. אבל יש דיאלוג ממש מדהים שהוא עושה עם הכומר שלו, שהיה מטפל שלו, והכומר מזיק תמונה של ון גוך ואומר לו, תגיד, זה תמונה? וון גוך אומר לו, כן, זה יצירת אומנות. והוא אומר לו, מה אתה רואה? הכומר אומר לוון גוך, מה אתה רואה כאן? הוא אומר, אני מצליח לתפוס את האור. אומר לו הכומר, אתה באמת חושב שזה תמונה? אומר לו, כן. אז הכומר שואל אותו, אז איך אף אחד לא רואה את זה? רק אתה רואה את זה. וון גוך אומר לו, זה בדיוק כמו שאצלך, אתה כומר, נכון? אתה מאמין בישו? כמה זמן אנשים הבינו את ישו אחרי שהוא מת? 150 שנה. ככה גם אני. עוד 150 שנה, אנשים יכירו אותי, אולי גם לפני זה. וזה מה שהוא אומר לו. אתם יודעים מה שהכומר עושה? הוא לוקח את התמונה וזורק אותו. והתפקיד שלנו כמחנכים זה לראות, זה התפקיד המרכזי שלנו, לראות את הילד, את החלק. לא מעניין אותי שאתם רואים שהוא לא טוב במשהו. במה הוא מדהים. ובתוך התהליך הזה, ברור שדיברנו כבר על אלברט איינשטיין, ובעצם הרעיון הוא כאשר בן אדם מגיע לאזור החוזק שלו, זה נותן לו אנרגיה, הוא מתחיל להאמין בעצמו. ובתוך המהלך הזה, בית הספר העתידי הוא בית ספר שא' לומדים בכל עולם הידע, לא בתוך הריבוע, ומחפשים את אזור הגאונות של כל ילד, וכדי לעשות את זה, אנחנו צריכים שכל אדם יהיה גם מורה וגם תלמיד. בגלל שהדרך הכי טובה ללמוד, זה המחקר מראה לנו, זה ללמד. כל עוד הידע שהילד לומד יהיה מוגבל בגבולות מה שהמורה יודע, זה יהיה מאוד מאוד מוגבל. ומה שאנחנו יכולים לעשות זה לייצר מהלך הרבה יותר גדול, ואז בעצם החינוך החדש שאנחנו מדברים עליו, זה מעבר מפירמידה לרשת, וזה מעבר מלמידה בריבוע ללמידה בכל עולם הידע. אז איך עוברים מפירמידה לרשת? זה תא פירמידה. תא פירמידה הוא ריק. הוא מקבל אינפורמציה מלא למעלה, מזרים למטה. כלומר, אם אתה עובד במקום שמישהו אומר לך מה לעשות, אתה מזרים את זה למטה, אתה בארגון פירמידה שממשיך להיות ככה וככה, ולארגון פירמידה יש שלושה כללים. בארגון פירמידה ידע לא חשוב. ידע לא חשוב. חשוב היררכיה. זאת אומרת, האיש הזה יכול להיות עם הכי הרבה ידע, הוא צריך לעשות את מה שזה שמעליו אמר לו. הדבר השני, כולם בתחרות אחד עם השני, כדי לעלות למעלה. ודבר שלישי, רעיונות באים מלמעלה למטה. ארגוני פירמידה קלאסיים יעלמו, נעלמים ברגעים אלה מהעולם. הם לא יחזיקו מעמד. ושאני אומר את זה, זה כואב, בגלל שזה יחזיק מעמד המון שנים, והמון אנשים חיים בזה, אבל זה קורס ברגעים אלה. ובתוך המהלך הזה, מה זה תא רשת? זה תא רשת. הוא א' לא חלול. כדי להיות חלק מרשת, אתה צריך למצוא את הייחודיות שלך, את הצבע שלך, את אזור הגאונות שלך. כשאנחנו אומרים פרסונליזציה, אנחנו לא מדברים על אינדיבידואליזציה מנוכרת. אני צריך למצוא את הצבע הייחודי שלי כדי שאני יכול להתחבר עם צבע אחר. זאת אומרת, חדשנות מתחילה כאשר הצבע אחד רואה את הצבע השני. אני אגיד את זה יותר חזק. כאשר תא הוא בלי צבע, הוא רואה שחור לבן. כלומר, הוא עיוור צבעים. מה זה שחור לבן? מי שנגדי, מי שמדבר נגדי, הוא דיביל. אני מעיף אותו כבינימט. זה פירמידה. אני עושה מה שלמעלה היה הוראה. תא רשת זה תא שפתאום מתחיל לראות צבעים והוא נמשך לצבעים האחרים. כלומר, שיא החדשנות שאתם רואים כאן קוראים לה חברותה. זה חברותה. שמישהו יוצא ללמוד עם מישהו אחר, האחר שחושב אחרת ממנו. לא האחר הדומה. ואז הרשת ממשיכה למשהו כזה. וככה בנינו בישראל בית ספר, כיתה
שכיתת מבחרת, קראנו לה. שמה קורה בכיתה הזאת? בכיתה הזאת יש שתי כללים פשוטים. אחד, כולם מורים וכולם תלמידים. זאת אומרת, כולם לומדים בלמידת עמיתים, וביחד מגיעים להישג משותף. בעצם הופכים את הכיתה לקבוצת כדורגל. תחשבו על קבוצת כדורגל שכל אחד היה מכניס גול לעצמו. לא היה מעניין. אכפת לו רק להכניס את הגול שלו עצמו. העניין בכדורגל זה שפתאום אחד רואה את השני ויש מסירות, היא כיתה כאן, נכון? זה הדבר המדהים בכדורגל. ובתוך המהלך הזה, איך רואים מטרה משותפת? אנחנו עושים בכל הלוח את הגרף הזה, והגרף הזה אנחנו אומרים יש אימונים משחק, אימונים משחק, אימונים משחק. מה זה משחק? משחק יכול להיות מבחן במתמטיקה, אבל יכול להיות גם ארגון טיול. ואז אימונים זה מכינים את הטיול, או מתכוננים למבחן במתמטיקה. מה שאנחנו מפרסמים זה את הממוצע של הכיתה. זאת אומרת, כל אחד מקבל ציון אישי, אבל כולם רואים את הממוצע של הכיתה. למה? בשעז אני יכול לחזור לכיתה ולהגיד, איך אתם חושבים שאפשר לשפר את זה? ואנשים יכולים, התלמידים פתאום הופכים למורים וחושבים, איך אפשר לשפר את זה? איך אפשר להבין את הטיול יותר טוב? ואז יש לנו עוד פעם ועוד פעם, ויש לנו בעצם גרף שכפי שאמרתי, אני לא יודע אם אתם מכירים, זה גרף שהמציא יאנוש קורצ'אק. זאת אומרת, שיאנוש קורצ'אק התעסק בסוגיה, איך, לא איך המורה פותר את כל הבעיות, איך הכיתה הופכת לחברתית. ובתוך המהלך הזה, אתם רואים פה תלמידים מלמדים תלמידים מתמטיקה בישראל. ואתם רואים פה קבוצה של תלמידות, יושבות סביב שולחן, ותלמידה אחת מלמדת אותם. ועוד תמונות של למידת נבחרת. פה אתם רואים שני ילדים שהם שמעו הקנייה של המורה, ואז הם שמו את הפתק הירוק, זה אומר, אני מבין ויודע להסביר, והילד הצהוב אומר, אני לא הבנתי לגמרי. ואז אתם רואים את הילד עם הירוק מסביר לילד עם הצהוב. עד שכל הכיתה הופכת ירוקה. וזה כיתה בפינלנד, שהם קוראים לזה כיתה ישראלית. הכיתה הישראלית היא כיתה שבעצם, אתם רואים פה, זה המורה וזה הקבוצה שלו, והם מלמדים אחד את השני. הדבר השני, אז אמרנו, הדבר אחד זה מעבר מפירמידה לרשת, הדבר השני זה לעבור מהריבוע, שאני קורא לו הריבוע אנציקלופדי. מוק הוא לא רק מסיב אופן אונליין קורסס, זאת אומרת זה קורסים אקדמיים חינמיים ברשת, אבל לא רק. זה כל מיני לימודים אונליין, שיש אותם באיכות הכי גבוהה בעולם היום חופשי ברשת. הבעיה היא, שאם אתה לוקח את הקורסים האונליין, הנה, פה זה היה דוגמאות לקורסים שיש היום ברשת, בייחוד אם הם יהיו קורסים מאוד אקטואליים, זאת אומרת, מישהו ירצה ללמוד Deep Learning, מה שאני דיברתי על זה בפגישה הקודמת, או Machine Learning, שזה קשור לבינה מלאכותית, או Self-Driving Car Engineer, להיות מהנדס של מכונית אוטונומית, כל זה חבר'ה, נמצא חופשי ברשת. אתה יכול לסיים מהנדס ברשת. דרך אגב, אין כמעט מקומות אחרים שאתה יכול לסיים. אתה לא יכול להגיע לישראל היום וללמוד מהנדס מכונית אוטונומית. אתה יכול לעשות את זה ברשת. הבעיה היא, זה בכלל, יש לנו אתר בעברית, מדהים, קמפוס, שיש בו עשרות, מאות, קורסים בעברית על כל התחומים שאתם רוצים. לדוגמה, על האנטישמיות, קורס מדהים של יד ושם. פה אורנים עשו קורס מדהים על חדשנות חינוכית. זאת אומרת, יש לנו קורסים מדהימים. הבעיה היא שאם אתה לוקח את הקורסים האלה במחשב לבד בבית, אז רק 4% מצליחים לסיים. אז מה שעשינו בישראל, ואנחנו מובילים את התחום הזה בעולם, זאת אומרת, כל העולם ברגע זה בא ללמוד מה שעשינו בישראל,
מה שעשינו, אתם זוכרים את הכיתה נבחרת? עשינו חיבור בין כיתת נבחרת ומוק. כלומר, איך עשינו את זה? אמרנו, הילדים הסתכלו במחשב, אבל ילמדו אחד את השני. ואז הגענו ל-88%. אני שכחתי להביא פה, מי שמכיר פה את הוויירד מגזין, זה מגזין החדשנות המוביל בעולם, הוא אמר, חבר'ה, ישראל מובילה את למידת המוק בעולם, על ידי האוטומוק, שאנחנו קוראים לזה האוטומוק. איך עושים את זה? אתם רואים פה בית ספר איסלאמי בישראל, באזור מצוקה, הם יושבים 5 חבר'ה סביב מחשב, לא מחשב לכל ילד, מחשב לכל ילד זה יהיה אינדיבידואל קריסה. אנחנו עושים מחשב אחד ל5, הם רואים פרק מסטנפורד אוניברסיטי, עוצרים את הפרק, שמים כרטיס ירוק אדום צהוב, מתחילים לדבר אחד עם השני עד שכולם ירוקים. והנה זה דוגמה, ככה יושבים עם הקלפים, עם המחשב ולומדים. פה זה בסין, אתם רואים בסין, יש להם פה, הם לוקחים גם עם אוזניות ויושבים סביב מחשב, עוד קורסים כאלה. הרעיון המרכזי שהקורסים האלה משנים את המבנה של הכיתה. זה הכיתה הקלאסית, שהמורה הצהוב מעביר לתלמידים את כל הידע. אבל אם אנחנו מניחים שכל ילד הוא גאון ולכל אחד צבע שלו, אז בעצם אני יכול שילדים ישבו וילמדו אחד לשני. ואם אני מוסיף לזה מחשב, כל העולם מפתח להם. ותבינו, הדבר הכי חשוב זה שגם כל קבוצה רואה את הקבוצה השנייה. אנחנו בעד לעתיד, בעד לראות אחד מהשני, אנחנו לא רוצים שתעשה דברים בלי שהשני יראה אותך. ואגב, עם מחשבים, אם אתה עושה דברים שלא רואים אותך, לא יצא דברים טובים. ההפך, לייצר מצב שכולם רואים אחד השני. ובתוך התהליך הזה, אנחנו עושים למידה רשתית כאן, אבל אם נגיד כולם פה אדומים, אין להם אף אחד ירוק, אז הם לומדים גם אחד מהשני. והלב של התהליך הוא שעכשיו, גם אם אף אחד בחדר שלי לא יודע, אז אני עולה בזום עם קבוצה אחרת בסין, פה זה לדוגמה. אתם מבינים? פתאום אני גם לומד קורס מאיפה שאני רוצה, אני גם נעזר אחד בשני, נגיד אף אחד אצלנו לא יודע את התשובה, אני יודע, יש לנו אתר מאוד טוב בישראל, אני יודע שאת הקורס שלי עכשיו לומדים בסין או לומדים בנורווגיה, ואני מתחבר לחבורה הזאת בנורווגיה, ואני שואל אתם את השאלה. ופתאום אנשים מאזורים שונים בעולם מתחילים לדבר אחד עם השני. פה זה דוגמה למה שאנחנו עושים ברגעים אלה עם סין, ברגעים אלה. בסין ברגל זה יש מעל 100 מיליון תלמידים סגורים בבית. זה מה שמסליחה מהיר את ארי כל בוקר. כאילו כל יום אנחנו מעלים אלפי תלמידים מכל העולם לפגישות למידה, למידה. הם לומדים מה שהם רוצים עם ילדים בסין. ואתם מבינים שזה הרבה יותר מללמוד, זה לשדר לסינים, אתם לא לבד בעולם, אנחנו איתכם. אתם לא מצורעים של העולם, אנחנו איתכם. ובתוך המהלך הזה, אנחנו עושים את זה מכיתות שמתחברות לכיתות אחרות בעולם, והלב של הסיפור הוא, בואו ניצור רשת בינלאומית, שמתחילים להכיר אחד השני וללמוד אחד השני. תחשבו שילדים פתאום שוברים את הגבולות הרגילים ומתחילים להיות בקשר עם ילדים במדינות אחרות. הדבר שחשבנו פה זה מחשבה של ארי ושלי מהשבוע האחרון. בואו נייצר רשת כזה בעולם היהודי. זה עלות כספית של 0.5. זאת אומרת, אנחנו יכולים לייצר שילדים במקסיקו וילדים בישראל וילדים באירופה, יהודים, ילמדו ביחד. והם יצטרכו לדבר עברית, ויהיה להם אבל פתאום יהפוך עם בן אדם שתדבר שם. ואולי בהמשך נכניס לשם גם לא יהודים, אבל נייצר יהודים תחילה. ובתוך המהלך הזה, כן, אני מאמין מאוד במה שאורצ'ק אמר. אני לא מאמין בלקטר על מה שקיים היום בעולם. לא מאמין בזה. אני מאמין שלתקן את החינוך זה לתקן את העולם. אולי לא למחר בבוקר, אבל למחרתיים בבוקר.
זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות היום, כדי שמחרתיים יהיה העולם יותר טוב. אז נתקן את העולם, בראשו לתקן את החינוך. אז חבר'ה, תודה רבה.